אבל אפשר לדבר לאט. גם כן עניים בבקשה, עניים, אדונה. גם כן עניים סוכנות נתן דירה, מבצע לא נתן. אומר לפני נתן מפתח, צריך מביא חצן. אומר אחד זה משפחה יותר מדי קטן. לי יש גדול תנור, לי יש פריג'ידר, לי יש מותר על טלוויזיה. אצלי קטן פסנתר, אין אוטו, יש לי אופניים יש, אך יסתדר. עברית שפה קשה, גם שפה מתבלבלת, מחלקו לא יותר לבד. עניים אתה, גם כן עניים עניים אתה, גם כן עניים בראבו. כל הכבוד. אירנה לקופה 3, אירנה לקופה 3.